אלו שלושה דברים שאומרים לי כששומעים מה אני עושה. הראשון, כמה שעות יש לך ביממה? התשובה אולי תהיה מפתיעה, יש לי 24 שעות ביממה בדיוק כמו לכולם. אני פשוט מתכננת את הזמן שלי ממש טוב ודואגת לכך שאני אספיק את כל מה שאני רוצה להספיק ומתכננת את זה גם בצורה ריאלית. הדבר השני שאומרים לי, את בטח סופר וומן. אז לא, אני לא סופר וומן. סוד הקסם שלי הוא מקלחות ארוכות שבהן אני חושבת והוגה את כל מה שאני עושה ושם אני מתכננת את הכל ואז נשאר רק לבצע בחלק ביממה. הדבר השלישי ששואלים אותי זה איך את מספיקה את הכל עם הילדים בבית. אז קודם כל, הבן שלי נמצא שעתיים וחצי, שלוש שעות ביום בגן, והבת שלי נמצאת איתי בבית, זה נכון. אבל, יש דברים שאני יכולה לעשות כשהם איתי. יש דברים שאני לא יכולה לעשות כשהם איתי, ואז אני עושה כשאבא שלהם איתם. ובאופן כללי, הסביבה בבית, מאז שהם נולדו, היא שכל אחד בזמן שלו עושה את מה שהוא בוחר לעשות. וגם לי, יש את הדברים שלי שאני בוחרת לעשות אותם, לפעמים איתם, ולפעמים לא איתם. יש דברים שאין שום סיכוי שאני אעשה כשהם ביחד איתי, אבל יש דברים שכן, שאני יכולה לעשות ביחד איתם, שאני יכולה לחלק את הקשב שלי, שאני מסוגלת להתרכז, ושגם אני יכולה לשתף אותם. אז לסיכום, יש לי 24 שעות ביממה, אני לא סופר וומן, וחלק מהדברים אני עושה כשילדים איתי בבית, וחלק מהדברים אני עושה כשהם ישנים או עם אבא שלהם. וזהו.